עמיתים יקרים, מוזמנים להכיר את פורטל העמיתים החדש שלנו. כל הטפסים, הדוחות והשירותים השונים ממתינים לכם באזור האישי החדש. מתחברים בקלות באמצעות הקשת תעודת זהות וקוד כניסה, אשר יישלח ב-SMS לטלפון הנייד או לתיבת המייל שלכם בהתאם לבחירתכם. וזהו, אנחנו בפנים. מדף הבית ניתן לגשת ולצפות בכל השירותים השונים שניתן לבצע באזור האישי, כמו פירוט חשבונות, עדכון פרטים אישיים, הגשת בקשה למשיכת כספים. העברת כספים בין מסלולים, הגשת בקשה לקבלת הלוואה. הודעות ועדכונים, נתוני הפקדות, צפייה בדוחות, מסמכים חתומים ועוד. והכל במקום אחד. ניהול הכספים שלכם בקופה מעולם לא היה נוח יותר.